אוהדי הפועל איזי פורקס קריאת שלום כבר לא צריכים לדרוש את ראשו של המאמן בתום משחקים כושלים. בשנה האחרונה הם עצמם אלו שמקבלים את כל ההחלטות במגרש. כאן יש יציאה של הגולשים, אני יכול להוסיף פה מה שאני רוצה, ובעצם אני מצביע מי אני חושב שצריך לשחק ברכב בשבת. לקיחה של אביחי אזולאי מחטיאה את המסגרת. זהו אחד הניסויים המעניינים ביותר שנעשו באינטרנט הישראלי. מדובר במיזם Web to Sport. העיקרון פשוט, המשחק משודר ברשת, והחלטות המאמן מתקבלות על ידי גולשים באופן דמוקרטי. נשמע טוב ויפה עד יום שישי האחרון. היה משחק מאוד חשוב, הקבוצה הייתה במומנטום נהדר אחרי ניצחונות של 5-9-0. פתאום עלתה ההחלטה של הגולשים להוציא את כוכב הקבוצה והחלוץ זוהר קמינסקי, שהוא גם מלך השערים, ולהכניס במקומו מגן. חילוף מוזר מאוד של הגולשים שמוציאים את זוהר קמינסקי. יעקב ירחי שלא האמין לחילופים שבוצעו לו. אני הייתי המום פשוט. כאילו שחקן שהוא מוביל את הקבוצה, יוצא, מחליפים אותו. בקבוצה היריבה מיהוד ידעו מהר מאוד לנצל את החילוף האומלל. דני פסצ'ני, דקה 66, מכניע את יוסי אוחנה ונותן לבני שף יהוד את הניצחון החוץ היקר הזה. ויש פה משהו מסריח, הכניס מגן במקום חלוץ במצב של 0-0, שהקבוצה היריבה בעשרה שחקנים, אין פה שום הגיון. בעוד בקבוצה מלקקים את הפצעים מסוף השבוע, מנסים מפעילי המיזם להבין מה קרה שם במשחק מול יהוד. זה הסקר האחרון שהוא עלה אחרי המשחק בשבת, שים לב, האם היה נכון להוציא את קמינסקי? 94% אמרו שלא, ו-99% בדקנו וגילינו שכמות גדולה מאוד של נרשמים ערב המשחק הם אלה שהצביעו להוציא את זוהר קמינסקי. קיבלנו מידע ממקור מוסמך שכנראה זה אוהדים של הקבוצה היריבה, אולי יהוד, אולי יפו. הבנתי שזה מכל מיני קבוצות שמתחרות בנו על העלייה. הערב תקיים הנהלת הקבוצה דיון חירום בהשתתפות הגולשים הפעילים באתר, בעקבות מה שכבר זכה לשם פרשת קמינסקי. מסקנות לגבי דמוקרטיה וכדורגל כבר יש בשפע. זה פוגע טיפה בעיקרון הדמוקרטיה, כי אנחנו הולכים לצמצם את האפשרויות, אנחנו לא הולכים להעלות אפשרויות שיפגעו בקבוצה. כמו לדוגמה, בשבת, במצב כזה, לא הגיוני להעלות את כוכב הקבוצה כסקר בכלל. לא צריך לשאול את השאלה הזאת בכלל. רצוי שילכו איתי. בחילופים, אם אפשר להיות יותר זהירים, בוא נגיד, יותר מתונים בחילופים.